זהו, נגמרה העונה, אפשר כבר לנסוע עם החברים לשדה התעופה, וכמובן על הדרך לשוט בסירה. מי כותב פה את הטקסטים? גארבג' טיים, מיד מתחילים. ברוכים הבאים לגארבג' טיים, זהו חברים, אין כדורגל ישראלי, נגמרה העונה וזה הזמן מבחינתנו לעשות סיכום ולהעניק לקבוצה אחת את התואר המכובד של קבוצת הגארבג' טיים, הקבוצה שהצליחה הכי מהר לגמור את העונה שלה. אז מוסיקה בבקשה? טה-טה-טה-טם, והזוכה היא, הוא, הם, סתם זה צפוי. מכבי חיפה, שעשתה עונה מגורבג'ט לחלוטין, ברכות לזוכה. בואו נראה את אחד מרגעי השיא שלהם העונה, שחקנים מקפיצים עם הקיר. וואו, איזו עונה מושלמת ומרגשת, אבל לא מרגשת כמו ילדים קטנים שצופים בטריק מוצלח עם הכדור. יותר מרגשת כמו שחקנים שחוגגים גול ביציע. מי שלא נגמרה להם העונה הם שחקני ריאל מדריד שחגגו את תואר האליפות המכובד בספרד. בואו נראה סיכום מהיר של החגיגות. אז מהחגיגות הללו אנחנו ניקח את השירה של רונלדו לשיר דספסיטו. אני אספר לכם שבקרב הראשון מול יובנטוס, עוד לפני גמר האלופות, הבלנקוס ורונלדו מפסידים, כי דני אלווס שר את דספסיטו הרבה יותר יפה. אז רונלדו כאמור הפסיד בקרב השירה, אבל הוא יכול להתנחם במסירה אדירה. אלוורו מורטה גם מאוד נהנה מהאליפות של הבלנקוס, כל כך נהנה שהוא החליט לפצוע את השוער שלו בשדה התעופה. אני מאוד מקווה שקיילור נאבס לא נפגע בידיים, אחרת זה יגמור לו את הקריירה בתור אומן פורפרה. הוא מאוד יפה, הכישרון שראינו עכשיו צריך לאזן את התוכנית עם מישהו קצת פחות מוכשר. כושל מדי הבחור הזה, אז שוב נאזן פה את העניינים עם מישהו כן מוכשר. ועכשיו נעבור למישהו מיוחד מאוד ששובר את סי גינס במסיבת העיתונאים הקצרה בהיסטוריה. לא חושב שיש סי כזה, אבל זה היה בהחלט רגע מיוחד עם המיוחד. ממש לפני סיום, קיבלנו דיווח עדכני, שעומרי אלטמן, שירד עם הפועל ליגה, קצת התחרפן בתאילנד, והיום הוא מחבק את סין. ולסיום, אחרי כל כך הרבה טמטום במיטבו, נסיים עם קצת כדורגל איכותי, אבל באמת, מצד 10 שערי על הליגה העונה, לא צריך יותר מזה. עד כאן, גארבג' טיים!
ויסנטה גומס, ויירה, מקבל בחזרה. איפה הכדור העמוק? הנה דנה, ואיזה גול! אני לא מאמין! אני לא מאמין! זה מהלך כדורגל שיזכר לדורות! מרסלו בעקבותיו, הרבה שחקנים בכחול. בואו נראה את ההתקפה הזו, איך היא מסתיימת. גומש עם הכדור, אלבא, נותן כדור למסי, מסי, יש! איזה שער של מסי! הללויה! Messi, corona del área, mete un balón para Neymar, Neymar la pica. ¡Gol! ¡Gol! Oh yeah, ya, ya me está. Javier Ontiveros מפנה לעצמו שטח. ¡Gol! דיבר כבר מחמם את שלושה שחקנים שם לאורך הקו, עכשיו אנדר קאפה עם ההקבעה ברגל ימין, כדור טוב, אבל הנגיחה של מונטויה, דני גרסיה! Bueno, recuperándose del susto, ahí los jugadores del Deportivo de la Coruña, inventó ese lanzamiento, ¡a Griezmann! סנסיו עכשיו, לטוני קרוס, טוני קרוס ברחבה, טוני קרוס לקריסטיאנו, איזה גול! איזה גול של קריסטיאנו רונלדו! 3-1 ריאל מדריד! מסי מנסה את כל הדרך, עכשיו זה בצד ימין שלו. והכדור בפלייק! שער של סוארז! הנה לפלוטה, בלון דנטרו אל אריה! סרט הקפטן כאמור הערב, יופי של פעולה מתידו, ראול גרסיה עכשיו לוקח את הביתה מרחוק, איזה שער של ראול גרסיה!